זה בו זמנית אתם שוקלים אותו משקל. לא. עכשיו, זה בטוח לך? 100%. אני לא בטוח בעצם. עכשיו בוא נעשה ביגן. זה דבר שלא יכול להיות. לא יכול להיות שגם הכוס יותר שוקלת, ובאותו רגע גם זה שוקל. תחליט, כי או שזה יותר כבד, או שזה יותר כבד. אתה לא יכול בו זמנית את שניהם. נכון? עכשיו, זה נראה שזה אמת מוחלטת. זה נראה. הנה, מצב אמת מוחלטת. לא יכול להיות שדבר ויפוכו יהיה בו זמנית, לכאורה. אבל למה זה לא מוחלט? כי מה מונע מאיתנו להבין שהכוס שוקלת יותר מהשלט, ובו זמנית השלט שוקלת בכוס, מה שולט? השכל, לפי השכל שלי, לא יכול להיות שזה יותר ופחות בו זמנית. לפי השכל שלי, אבל האם זה יכול להיות? אולי. אולי. מצד השכל שלי, לא יכול להיות. אבל זה רק מצד השכל שלי. עכשיו, כל האנשים בכדור הארץ לא יכולים לחשוב שגם הכוס שוקלת יותר מהשלט, וגם השלט שוקלת יותר מהכוס, הם לא יכולים לחשוב שזה בו זמנית כאן. לא, אי אפשר להבין את זה בראש. אין אפשרות. או שיש או שאין. תחליט. יש, אין. אי אפשר בו זמנית. ואף על פי כן זה לא מוחלט. כי אולי כן. אולי זה שכולנו לא יכולים לחשוב, אולי כן. זאת אומרת, שמה האמת המוחלטת, אז מה כן נכון באופן מוחלט? זאת אומרת, מה הבנו? הבנו שמצד האמת היחסית, אתה מוגבל לחשוב על דבר ולא על היפוכו. מצד האמת היחסית, אתה יכול לחשוב או שזה כבד, או שזה כבד, או שזה שווה. אתה לא יכול לחשוב שזה גם ככה, וגם ככה, וגם ככה בו זמנית. אתה לא יכול לחשוב. מצד האמת היחסית. איזה אמת נותנת לך להכיל דבר מפוכו? מוחלטת. אם אתה אומר, לא, אני רוצה באופן מוחלט לדעת. אתה רוצה לדעת באופן מוחלט מה שוקל יותר? אם אתה אומר, אני רוצה מוחלט, מה התשובה המוחלטת? גם ככה, גם ככה, גם ככה, גם לא יודע. הבנת? זאת אומרת, המוחלט מאפשר לך להיות דבר היפוכו. כל זמן שאתה אומר, אני מספיק לי שזה נכון באופן יחסי, אוקיי, אז באופן יחסי אתה לא יכול לחשוב על שני דברים הפוכים. אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה באופן יחסי, אני רוצה בטוח 100% סגור מוחלט. באופן מוחלט, אז תראה, שניהם נכונים. אוקיי, שניהם נכונים, אז אתה בא לרואה, פרוחו. מה זה אומר? מה הבנת את זה? לא, לא... יותר שלנו מוגבל. זה דבר ביפוחו. מפריד ביני שניהם. זה כל הדבר. זה בעצם המגבלה שלי. הוא לא יכול לחשוב לדברים, בו זמנים. על כל האופציות במכה אחת. על כל האופציות במכה אחת. הוא לא יכול לחשוב. תמיד נושא זה סוג של הפרעה. השאלה איך מגיעים אליו? אבל עניתי, לא היית פה. מסביר. בסוף, עכשיו מה שהסברת, זה התשובה. הבנתי, לא. הבנתי שאתה אומר... אם בך... טבעה. אני הבנתי את זה ככה, שאנחנו לא מסוגלים בשכל שם, לא יכול לתפוס את זה. מסגרת את השכל. ואיך כן אפשר? זה לא הבנתי גם. אז אני מסביר. צריך מהמסגרת של השכל. אם בתוכך תבער אש, שאומרת, אני רוצה להיות בטוח בדברים באופן מוחלט. אז אני בודק אותם. עד הסוף. עד הסוף, ברור לי. עד הסוף, הסוף. אני חושב שברור לי, אבל אני בודק אותם. עוד פעם, אם אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח בדברים באופן מוחלט, זה ימנע ממך מלהיות במקום של... מגבלה? של צמצום, כן. של מגבלה. דוגמה. אני שמעת על מישהו שעשה תאונה. תאונה? עכשיו, שאלו אותו, איך אתה מרגיש? מרגיש טוב או לא טוב? עכשיו, אז יש אחד שיגיד מרגיש טוב, יש אחד מרגיש שיגיד לא טוב. אבל אם בן אדם יגיד לעצמו, אני לא אומר מה אני מרגיש, עד שלא בטוח ב-100% שאני מרגיש אליי. מה יקרה? הוא לא יגיד מה הוא מרגיש. יכול להיות, כי כל פעם שהוא יגיד, אולי אני מדוכא, לא, רק אולי לא. טוב, אולי אני מאושר, לא, אולי לא. אולי חצי חצי, לא, אולי לא. לא, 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 לא יודע. נכון? זה מה שקרה אצלי. נכון, באמת. שהיא שאלה אותי, לא יודעת אם אמרת, אמרת את הסיימצה, כי אני לא יודע. סיפרתי את הסיפור עליך, מה ידעת? הבנתי, ידעתי, אבל אני אומר, את הקטע שכאילו לא ידעתי, אז אמרתי, טוב, הסיימצה. אני מנסה להסביר שברגע שבן אדם הוא
אומר, לא משנה מה האמת, בוא נגיד מה אני מרגיש. אוקיי, מרגיש שאני מדוכה, יאללה, תגיד מדוכה. מרגיש טוב לי, יאללה, תגיד טוב לי. אבל אם בן אדם אומר, לא, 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 לא אכפת לי מה אני מרגיש. אכפת לי מה באמת מוחלטת אני מרגיש. אז הוא לא יודע מה הוא מרגיש. אז הוא בו זמנית. עכשיו, מה אני אומר לגביך? אני אומר לגביך שככל שאתה תעלה את הרף, מה זה אומר לעלות את הרף? להיות בטוח בדברים אופן מוחלט, אבסולוטי, מוחלט, שאין לו היפוך, שאין לו הפך, שהוא לא יכול לא להיות נכון. שהוא רק נכון? שהוא לא יכול לא להיות נכון. שהוא רק נכון? כן, שאפילו להגיד שהוא נכון זה לא צריך, כי הוא בטוח נכון. הוא כל כך נכון שאפילו לא צריך להגיד שהוא נכון, כי אין לו הפך. הוא לא יכול לא להיות נכון. כאילו אין אפילו אופציה, אבל אין דבר כזה בעיקרון. אבל אם נגיד עכשיו אתה נותן לו תיאוריה, סתם, בוא ניקח את הדוגמה הספציפית. ישבנו בחוץ, והוא סיפר סיפור, ואתה התחלת להגיד לו משהו. עכשיו, אם היית אומר לעצמך, לפני שאני מדבר, אני רוצה לבדוק, האם מה שאני אומר הוא בטוח נכון? אולי הוא לא נכון. אתה יודע, כי יש את התיאוריה הכללית, אולי היה אפשר נכון, לא תיאוריה כללית. אבל יש ליישם את זה בפועל. אני עכשיו מתחיל להגיד לאנשים תיאוריות. בוא נבדוק אם זה נכון או לא נכון. כאילו זה כמו שלפני ש... כאילו זה כמו פעולה בסיסית כזאת, זה כמו שאתה קם, אתה שוטף פנים, לא יודע מה אתה עושה. כאילו כמו נגיד לפני שאתה... נגיד אתה נכנס הביתה, אתה קודם כל מדליק את האור. לא יודע מה, נגיד אתה בודק ש... נגיד לפני שאתה מדליק נוגע באש, אתה שם כפפה. דברים כאילו פעולה של בטיחות. זאת אומרת, מבחינה בטיחותית, אני לפני שאני מדבר, אני בודק אם זה נכון או לא נכון. גילו פעולה כזאת, בסיסית. קשה לי, אני אגיד. כל דבר שאני יוצא מהפה, אני צריך לחשוב, נגיד בעבודה אני בלחץ. אני עכשיו צריך תשובה ללקוח, סתם דוגמא, אני אתחיל לחשוב מה אני מנהל. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. לראות שפעמים אני יוצא וחושב, כי מה שאני אענה לו זה חשוב. נכון. זאת אומרת. אבל אם אני אומר לו שני, כאילו... אבל רגע, בואו נבדוק בדיוק, שנהיה מדויקים, נכון? כן, זה סתם, הוא שואל אותך שאלה, אתה אומר לו, כן, אפשר, אי אפשר, אבל אם לך לא, לא, אני צריך לדעת בדיוק, הדגם הזה, ביום שלישי הבא, יהיה או לא יהיה. אז אני אומר לו, שנייה. סתם, רגע, בוא נבדוק. אני בודק לעומק, אומר לו, מדק עשית, הדוגמה אתם. אז אתה בודק, בכל הרחבים, חוזר עובר בתשובה. מה המסקנה? שככל שזה יותר חשוב, אז אתה בודק את זה יותר. מסקנה, ביום יום בעבודה, אתה עושה מה שבא לך, זה לא משנה. אבל כשאתה מדבר עם עצמך, אתה אומר, איזה חיים טובים, איזה חיים רעים, למה אני סובל? הדברים האלה חשובים מאוד. אז אל תוציא דברים מהפה שאתה לא בטוח בהם. כאילו, בדברים, נגיד אומרים לך, אתה רוצה לבוא לאכול? כן, לא, מה זה משנה? אבל בדברים החשובים, כאילו, רגע, מה קורה איתי? מה אני רוצה? אני יכול לשאול משהו? כן. אני... דוגמה עכשיו לבד, אז אני לא מדבר, אז המוח שלי מדבר. לא, זה הכוונה לדבר. אוקיי. דוגמה, אתה עכשיו יושב בבית לבד. תגיד, אז תאמר לעצמך, מה אני רוצה להשיג? מה אני רוצה, מה המטרות שלי? מה אני רוצה להגיע? דוגמה, אז השאלות האלה, אל תזרום. כאילו יש דברים שתזרום ויש דברים שאל תזרום. דוגמה, נגיד שאמרתי לך עוד פעם, נגיד אומרים לך, בא לך לעשות, תזכור מה זה משנה. אבל אם אתה יושב לשאלות מהותיות, נגיד, מה יהיה איתי, אולי תשאל, אל תזרום. לא, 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 אני לא אומר שום דבר שאני לא בטוח בו. צריך להיות בטוח 100% מה יהיה איתי, לא? איך אני מודד את זה, אני אפילו לא מבין את זה. קודם כל, על ידי שאתה עוצר ולא רץ לתת תשובה. דוגמה, נגיד שיש לך לקוח שואל אותך שאלה, ואין לך תשובה, ואתה לא יודע איך בודקים. אז מה אתה עושה? האם אתה אומר, טוב, אין לי מושג לתת לו תשובה, אז בוא ניתן לזה תשובה. או שאתה אומר לו, אם אין לי מושג לתת לו תשובה, אז אני לא אתן לו סתם תשובה. אני אומר לו, אני פשוט לא יודע. אני אומר, אני לא יודע. ואז אתה אומר לו, או שאני אבדוק, או שאתה אומר, אני לא יודע. בדרך כלל אין על הדרך, אבל לא יודע. יפה, אז אותו דבר. אם אני לא יודע איך לתת תשובה, לא אתן תשובה. בעצם מה שאתה אומר לי פה, כמו שאני מתנהג בעצם משהו. תודה רבה, פיטי. בחיים, בעבודה, שדברים כביכול חשובים. אם נגיד אומרים לך, אם אתה לא נותן את זה, אם אתה לא נותן תשובה מדויקת, מפטרים אותך. אז מה אתה אומר? לא יודע. לא יודע. נכון, אתה לא מנסה לסדר. אני חושב שאלה על דבר מסוים. באמת שאני לא יודע. אני אומר לו, תשמע, אני אגיד לך, אני לא יודע. לא יודע. פשוט לא יודע. יפה. מה, אני אגיד לך, מה אני אגיד לך?
ככה, או אני סתם אזרוק, הוא פשוט, אני לא יודע, אני נוסף. יפה, מה זה אומר? בעצם מה שאני מסיק מסקנה מזה, אני חושב שאני מסיק מסקנה מזה, שגם בדברים האישיים שלי, במחשבות שלי, אני אגיד, גם אם אני חושב שאני מרגיש רע, אני לא יודע, אני פשוט צריך לבדוק את זה. כי אתה אמרת, איך אני אמצא תשובות? מה אמרת, איך אמרו, איך אני אמצא תשובות? איך אני אמצא... מה אני אשאל, איך אני אמצא תשובות? קודם כל אמרתי לך, הדברים החשובים, אל תרוץ לתת להם תשובות. תעצור. תגיד, לא יודע, דוגמה, נגיד, יושב בבית, למה אני עובד, למה אני חי, למה זה? אל תרוץ לתת תשובה. תגיד, לא יודע. בוא נעצור, קודם כל, אתה יודע בטוח מה התשובה. אז תגיד, לא יודע. כי אל תגיד דבר בדברים החשובים, בדברים השטותיים, תגיד מה זה אפשר. לא, אני אגיד למה אני עובד, זה כי אני צריך כסף. אבל למה אני מרגיש שם, אני לא יודע. זה הדוגמה, אני אתן לך. למה אתה עובד, אתה צריך כסף. ולמה אתה צריך כסף? כדי להכיל את הילדים שלי. ולמה אתה רוצה להכיל אותם? מה זה? כי... אני יודע, כי אין לי שוכר שיכיל אותם. תעצור.